שאלה 15, דני הזמין לכנס 5 ציירים ו7 ציירות, אך לכנס הגיעו בסופו של דבר 8 אנשים בסך הכל. ידוע כי כל צייר מביא עמו 2 מציוריו, וכל ציירת מביאה עמה 4 ציורים. שואלים אותנו מה יכול להיות מספר הציורים שהביאו המוזמנים למסיבה, ובעצם אני רואה שהתשובות פה בטווח. אז יש לנו פה עניין של מינימום ומקסימום. זו שאלה בעיה כללית של מינימום ומקסימום. אז בואו נחשוב כמה במינימום ציורים. אם הרוב, בעצם 5 ציירים באים ו3 ציירות, אז כמה יהיה לנו? 5 ציירים כפול מספר הציורים שלהם, ועוד 3 ציירות כפול מספר הציורים שלהם. אז הם מביאים 2 והם מביאים 4, נכון? אז במינימום יש לנו 10 ועוד 12. סך הכל 22 מינימום. אז כבר אני יכול לפסול את תשובה 3 ותשובה 1, אני מתלבט בין 2 ל-4. אולי יותר חכם מצדי להתחיל מהמקסימום וישר לפסול תשובה. אז במקסימום בעצם הגיעו 7 ציירות כפול 4 ציורים, ועוד צייר אחד כפול 2 ציורים, נכון? 8, שוב פעם, צייר אחד ו7 ציירות, אז זה יוצא 28 ועוד 2, 30 מקסימום. יותר מזה לא יכול להיות, ולכן תשובה מספר 4 היא התשובה הנכונה.